אחים ואחיות יקרים, יש לכם את האות ג' בשם. מה זה אומר עליכם? כל אות, אתם יודעים, יש לה צורה ויש לה מספר. במספר ג' בגימטריה היא 3. בצורה שלה היא ו' עם רגל שפונה בסדר רץ של האותיות כלפי הדלת. אם אנחנו מתייחסים לאות ד', האות ד' היא נקראת ד' מלשון דלות. הגימל, אומרת הגמרא, גמול דלים. זה אומר שמי שיש לו אות ג' בשם, בפרט אם זה באות הראשונה, זה אנשים שמאוד אוהבים לעזור לזולת. אבל היא עליה וקוץ בה, יש בזה חיסרון. לפעמים אתם נותנים יותר מדי מעצמכם ואתם לא שמים לב לעצמכם. ויש עניין, יהיו עניים בני ביתך. דבר ראשון, אדם צריך וחי בהם להסתכל על עצמו. לעזור לאנשים זה מאוד יפה, זה מאוד טוב. אבל אתם צריכים לזכור גם את עצמכם שלא תפספסו את עצמכם. ולכן תעזרו לשני ואהבת לרעך כמוך, זה ייתן לכם המון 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 הצלחה. אבל בד בבד